הרבה לפני שאני טכנולוגית, אני אימא. אימא. היי חמוד. היי. והפיתוח הכי טוב שלי הוא הילדים שלי. במיוחד בשבילם הפחתנו 20% סוכר בכל המשקאות הקלים של פריגת, בלי לפגוע בטעם האהוב והמוכר. מעניין אם הם ישימו לב. אימא, על מה אבל זה כל כך קשה? זה בדיוק אותו אדם. ילדים תמיד אומרים את האמת. חדש מפריגת, 20% פחות סוכר, ובאותו הטעם האהוב והמוכר. אז מה הפלא שפריגת היא הבחירה הטבעית?